הרבה מאוד שמחה אני מגיעה לכאן כדי שאני אוכל לחלוק יחד איתכם למעשה את שגרת היומיום שלנו, אבל באופן שהוא מעט שונה. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות ולומר תודה לחיה ולריקי שסייעו מאוד, ואני משערת שגם יסייעו במהלך ההרצאה על מנת שנוכל להעביר אותה בצורה הטובה ביותר. אז הנה אנחנו מתחילים, ואני אשים את השקף כאן לפנינו, את השקפים. אוקיי, כולנו צופים יום-יום, כל אחד במינונים כאלה ואחרים, במהדורות החדשות, וכל אחד מאיתנו צופה במהדורה באופן כזה שלרוב הולם את הדעות שלו. זאת אומרת, אם יש דובר או דוברת שלא מוצאים חן בעיניי, או שהעמדות הפוליטיות שלי מולו או מולה אינן מתאימות, אז אני אבחר בדוברת אחרת, נכון? או בדובר אחר. מה שקורה בעיתות משבר הוא מעט שונה. כשיש מנהיג או מנהיגה, ראש או ראשת מדינה, אנחנו צריכים, נאלצים, וזה חלק מהאינפורמציה שאנחנו זקוקים לה על מנת להתקיים בעולם המשברי החדש הזה שהגיע לפתחנו, שלא ציפינו לו, אבל הוא הגיע. ולכן בהרצאה הזו אני אבקש לבחון כמה דברים שקשורים להיבטים הרטוריים, זאת אומרת להיבטי הדיבור. רטוריקה היא תורת הדיבור והשכנוע, היא תורה שנכתבה לפני שנים רבות ביוון העתיקה, ואני קצת אזכיר תוך כדי ההרצאה עקרונות רטוריים שהולכים איתנו ממש מימי אפלטון ואריסטו, ואנחנו נדבר גם בכלל על מה הקשר בין רטוריקה למנהיגות, ולמה כל כך חשוב היום וגם בעבר האופן שבו מנהיג או מנהיגה מדברים עלינו. אז דבר ראשון אני אפתח ואני אשאל אתכם מה בין רטוריקה למנהיגות. עכשיו בואו נדבר קצת על האינטראקציה בינינו, כי צריך, אני חוקרת תקשורת, ועכשיו זה מין תקשורת כזו מאוד מיוחדת, כי אני לא רואה אתכם, אוקיי? והלוואי והייתי יכולה, אבל גם בגלל עומס אני משערת שמצלמות לא פתוחות. אז סימנתי לי בתוך ההרצאה אפשרות לראות, לשאול אתכם שאלות בצ'אט, בואו נראה שהצ'אט נפתח, ואם לא אז חיה תעזור לי בזה. כי אני מאוד לא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה שהצ'אט יפתח. לא, הוא לא נפתח באופן הזה, כי אני רציתי לאפשר שאלות, אולי חיה תעזור תוך כדי, אני רוצה לשאול אתכם שאלות תוך כדי, ולקבל בצד תשובות שאני מתייחסת אליהן, מכיוון שאני מקיימת הרבה מאוד הרצאות מקוונות, הסמסטר כולו באוניברסיטת חיפה מתנהל כאמור דרך שיחות זום, אז נראה תכף אם יש לנו אופציה בכל זאת כן לפתוח את הצ'אט, כי זה יהיה לנו מעולה. ובכל מקרה, אם אני אאלץ רק לשאול שאלות רטוריות, אז זה גם טוב, אני אשיב עליהם, ובסוף ההרצאה אני משערת שאולי תהיה דרך לתקשר בצורה יותר טובה, דרך הצ'אט או דרך שאלות. אז נבדוק תחילה מה הקשר בין רטוריקה למנהיגות. למה אנחנו כל כך עסוקים בלנתח את האופן שבו מנהיגים או מנהיגות מדברים? החלק הבא של ההרצאה יעסוק בשאלת השאלות. מה גורם לאנשים לעשות פעולה מסוימת? איך הצליחו לגרום לנו, אגב, או לא לגרום לנו, לציית לכללים? במקרה הראשון זה היה לא להתכנס מעל 500 אנשים, אחרי זה לא מעל 100 אנשים, אחרי זה לשמור על ריחוק חברתי וליטול לשטוף ידיים כל כמה זמן, ואחרי זה מסכות וכפפות, כל ההתנהגות הזאת. שהיא זרה לנו כל כך, איך גרמו לנו לעשות אותה, או איך יכולים, איך מנהיגים יכולים לגרום לאנשים לעשות פעולות מסוימות. אגב, כשלומדים תקשורת המונים, אנחנו יודעים שלמעשה, מטלת השכנוע הדומיננטית והחשובה ביותר בתהליך של שכנוע, היא לגרום לאנשים לעשות פעולה. התהליכים היותר פשוטים לכאורה, אם כי הם גם לא פשוטים, זה לחזק אנשים בדעות שלהם, אחר כך זה לשנות עמדות, שזה תהליך מאוד קשה, ושיא השיאים של השכנוע זה לגרום לאנשים לעשות פעולה. עכשיו, לא לצאת מהבית זה לעשות פעולה, אוקיי? כי הייתי רגילה לצאת מהבית, והיום אומרים לי, לא להתקרב ליקרים לי ולא לחבק אותם, זה לעשות פעולה, זה לקבל החלטה ולעשות פעולה שאני צריכה להבין שהפעולה הזו אמורה להיות מצילת חיים. איך מנהיגים עושים את זה? אנחנו נלמד את זה באמצעות דוגמאות של נאומים שבחלקם בטוח צפיתם, ובחלקם יש לי תחושה שלא צפיתם, הם ממדינות אחרות. מטרה נוספת בהרצאה הזו זה להבין
האם יש הבדל בין רטוריקה של נשים לרטוריקה של גברים? עכשיו, כדי שזה יהיה מעניין ותצאו גם עם איזה שהם כלים פרקטיים לחיים, אז הבאתי עקרונות קודם כל. זאת אומרת, נלמד, אני אראה לכם מחקרים מסוימים ואני אסביר לכם למה צריך כך ולא אחרת. וזה כל היופי, אז ברטוריקה של נשים לעומת רטוריקה של גברים, יש לנו מחקר מאוד מאוד רחב שיודע לומר איך נשים מתנהגות, איך גברים מתנהגים ומה יש באמצע. ואתם תופתעו מאוד ממה שאני אראה לכם. ובסוף, אם יהיה לנו זמן, אבל אני גם אנסה מעט לעשות את זה תוך כדי, אנחנו נתייחס לאמצעים רטוריים בנאומים. זאת אומרת, מה המנהיגים מביאים? הם מביאים מטאפורות, אולי הם מביאים הומור, זה הגיוני בכלל? להשתמש בהומור במצבי משבר? האם מנהיגים יכולים לעשות כזה דבר? אז מתוך הדוגמאות אנחנו נלמד ונבין מה נכון ומה לא נכון. אז נתחיל בשאלה הראשונה, בסוגיה הראשונה, ואני שוב לא יכולה לראות את הצ'אט לצערי, אבל אני אגיד, אשאל את השאלה ואני אחשוב מה עובר לכם בראש. אני כמעט בטוחה שרובכם, רוב היושבים כאן בהרצאה, חושבים שאנחנו מקדישים יותר מדי תשומת לב לאופן שבו אנחנו מעריכים מנהיג או מנהיגה מבחינת הדיבור שלו ויכולות הביטוי שלו. אז מה קרה? אז המנהיג הוא לא מנהיג גדול. זה אומר שהוא לא מנהיג בחסד? אז התשובה היא מעט מורכבת, אבל יש לי כן תשובה אחת בהקשר הזה. מעשים, התנהגות, זה הבסיס של הבסיס של מנהיגות, אוקיי? המנהיג כדי להיות ראוי לתואר מנהיג, יש תיאוריות שטוענות, קודם כל חייב לעשות מעשים. אבל איך המעשים הללו יגיעו לידי הציבור? איך הכוונות של המנהיג יתווכו ויגיעו לציבור? הדרך היחידה, מכיוון שמנהיג הוא למעשה מנהיג שהוא ראש מדינה, הוא מנהיג רחוק, הוא לא קרוב לנו, אין לנו קשר בלתי אמצעי איתו, הכל הרי עובר דרך אמצעי תקשורת המונים, היום מדיה חדשים וכו', אנחנו זקוקים לו, ובתקופות עתיקות יותר, אז המנהיג עמד על הבמה והציבור עמד למולו, אבל גם לא היה נגיש, כי זה היה ציבור המונים, ולכן אנחנו זקוקים מאוד להבין את הרטוריקה של המנהיגים, את אופן הדיבור שלהם, על מנת להכיר את המנהיג, כי כמעט ואין לנו דרכים אחרות. אז לא לזלזל בכלל ביכולת רטורית של מנהיג. אנחנו הרבה פעמים נוטים לשפוט מנהיגים בגלל או לזכות הדברים שהם אומרים. זאת אומרת שאמירות של מנהיג והתנהגות של מנהיג הם שני קריטריונים שאנחנו שופטים על מנת להעריך באיזה מנהיג מדובר. אז אני אראה לכם את התיאוריה הגדולה שמתייחסת בדיוק לזה, זה מודל הטווח המלא של המנהיגות של אבוליו. המודל הזה, למעשה, כפי שאתם רואים כאן, מתאר שורה של מנהיגות, סוגי מנהיגות, שמתחיל מהמנהיג שהוא הכי הכי נמוך, שקוראים לזה אי-מנהיגות. אבוליו החליט להכניס את זה למודל, לא כולם תופסים אי-מנהיגות כמנהיגות, אבל בסדר, לא נרחיב את זה כעת. וככל שאנחנו עולים למעשה, ככל שאנחנו עולים מעלה בציר, אנחנו רואים מנהיגות שהיא מנהיגות שהיא ראויה לחיקוי. כל החלק הזה של המודל מדבר על מנהיגות מעצבת, מנהיגות מעוררת השראה. כשאני אומרת את זה, אני בטוחה שעולים לכם שלמות של מנהיגים בראש, שהיו כאלה בהיסטוריה האנושית, שאתם זוכרים אותם, ואני אגיד לכם כי יש מחקר רב שנים שנערך, ואני ממשיכה לעשות אותו עם הסטודנטים והסטודנטיות שלי. על מי מדברים? מדברים על מרטין לותר קינג, מדברים על לינקולן, אוקיי? אצלנו בארץ מדברים הרבה על בגין, כשמזכירים מנהיגות. שגם דיברה וגם עשתה מעשה. נלסון מנדלה זה מנהיג שחוזר כששואלים, שימו לב שאני אומרת הרבה מאוד שמות של מנהיגים, ופחות שמות של מנהיגות, כי זה מה שגם עולה במחקר. רק בשנים האחרונות, או כעשור בערך, אנחנו רואים הרבה יותר ראשות מדינה, ואני אביא אותן היום כאן להרצאה. אז אנחנו למעשה מעריכים מנהיגות, לפי האמירות ולפי ההתנהגויות. אז אני היום, השיעור הזה יעסוק באמירות של המנהיגים. ואולי ירוץ לכם בראש כל הזמן, רגע, אבל מה הוא עשה במדינה שלו, ואיך הדברים קרו, זה חשוב, אבל אני לא מדברת על זה, אוקיי? אני אדבר היום על האופן שבו מנהיגים ומנהיגות דיברו אלינו ואל הקהלים שלהם במדינות שלהם בזמן המשבר. לא יכולתי שלא להביא את התמונה הזו, אני משערת שרובכם מזהים אותו, זה לוי אשכול. וכשאני מדברת על רטוריקה ומנהיגות, ראש הממשלה, זכרו לברכה, במלחמת ששת הימים, נושא נאום לאומה
ברדיו, הרדיו היה למעשה מדורת השבט של אמצעי תקשורת ההמונים, כולם התכנסו סביבו, וכשהוא נושא את הנאום שלו לאומה, קורה משהו. הנאום הזה לא עובר באופן חלק, ויש לו תואר לנאום הזה, זה נקרא נאום הגמגום, וראש הממשלה, לוי אשכול, נזכר כנואם המגמגם. האם היה כך הדבר? האם לאורך כל הכהונה שלו הוא לא יודע להעביר מסרים כראוי? אבל זה קרה בשעת משבר. שמדינת ישראל או הקהל והציבור במדינת ישראל היו בלחץ גדול מאוד. וכשהם חיכו למנהיג שלהם, שיבוא ויאמר להם מה צו השעה ולאן פנינו, הם מקבלים מנהיג שמתבלבל כשהוא מקריא את הנאום שתיקן לו כמה רגעים לפני שר התעמולה שלו, שזה היה גלילי בזמנו, והוא מקריא את אחת מהשורות בצורה לא נכונה, הוא שוכח שהוא נמצא בשידור, שהוא שידור ישיר למעשה, והוא לא שידור ארוך, והמסר הזה עובר לציבור, ומה הוא קוראים לציבור לחשוב? שהמנהיג הוא הססן, שאי אפשר לסמוך עליו, ויש לחץ אדיר לשנות את שדירת המנהיגות, משה דיין מונה לשר הביטחון, רבין היה בזמנו הרמטכ"ל, אנחנו מנצחים ניצחון גדול מאוד במלחמת ששת הימים, והניצחון הזה, הוא לא נסקף למנהיג הזה, והכל בגלל הנאום המגומגם. זאת אומרת, יש כל כך הרבה אסוציאציות שקשורות לאופן שבו המנהיג מדבר, ואני חושבת שזה הקלאסיקה שבאמצעותה אפשר להסביר את הקשר בין רטוריקה לבין מנהיגות. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם שני נאומים. הנאום הראשון הוא הנאום של ראש הממשלה נתניהו, שעולה בהצהרה יומית, יום-יום, מהצהרה אחד צדדית, הוא מדבר, הוא לא מאפשר, אני לא סתם אומרת עכשיו את זה, אני רוצה שזה יהדהד לכם, הוא מדבר, הוא לא מאפשר לעיתונאים לשאול, הרבה מאוד ראשי וראשות מדינה עולים בהצהרה יומית, חלק לא קטן מהם כן מאפשרים שאלות, כי אין מסיבת עיתונאים, לפי כל התנאים המותרים, נתניהו לא. שימו לב גם לזמנים, אמנם אנחנו מדורגים מעט במשבר בצורה שונה, אבל אנחנו יכולים לדבר על זה שרוב המדינות נמצאות בשיא המשבר בסביבות אמצע מרץ, אוקיי? אז הנאום הזה של נתניהו מה-17 למרץ, ובואו נראה מה הוא אומר לנו. ערב טוב. אנחנו ממשיכים במערכה שלנו נגד נגיף הקורונה. אני מבקש לדווח לכם על שלוש פעולות נוספות שאנחנו נוקטים, ודבר אחד יסודי שאני מבקש מכם לעשות, אזרחי ישראל, שבלעדיו כל המאמצים שלנו לא יועילו. אנחנו רואים מה קורה במדינות אחרות שלא נקטו את הצעדים הללו. ערב טוב. אנחנו ממשיכים במערכה שלנו נגד שבלעדיו כל המאמצים שלנו לא יועילו. אנחנו רואים מה קורה במדינות אחרות שלא נקטו את הצעדים הללו. אלפים בעולם כבר מתו. כראש הממשלה, אני חייב להגיד לכם את האמת. לשמחתי, עוד לא איבדנו אף אחד. אבל זה לא יימשך. אתם תשמעו תכף הערכות של משרד הבריאות על כמה קורבנות אנחנו יכולים לספוג אם לא נשנה את ההרגלים שלנו. וזו מגפה באמת קשה. זה לא משחק ילדים, זה לא חופש גדול, זה עניין של חיים או מוות. אוקיי, אני מקבלת פשוט תוך כדי קצת עדכונים כאן, לכן אני מסתכלת, קודם כל סגרתי את רסיסי האור עליי, אני ראיתי את זה גם, לא רציתי לקום באמצע ההרצאה, והדבר השני שהצ'אט פתוח, אבל אני לא יכולה לראות אותו, וזה ממש חבל. תנו לי שנייה בכל זאת לעשות משהו, כדי שנצליח לראות את הצ'אט, כי זה, אני לא יכולה, אין לי מושג למה אני לא יכולה להכניס אותו, אז אי אפשר לא נתעקש על זה. אולי חיה תוך כדי תצליח לכתוב לי את מה שאני לא רואה, ואני אדמיין שאתם באמת עונים ומשתתפים, כי זה באמת ממש מעניין. שמענו את הדברים של נתניהו, ונתניהו אומר לציבור, זה עניין של חיים ומוות. תנסו רגע לחשוב, אתם יודעים, זה החיים שלנו, זו ההוויה שלנו, אוקיי? בימים האחרונים,
אני יכולה להגיד שכבר, אם היינו מקיימים את ההרצאה הזו לפני שבועיים, אז הייתי יותר בלחץ, אבל מה שקורה בזמנים האלו, ממש בתחילת אפריל, אפילו נתניהו קצת משתנה ברטוריקה שלו, ואני כל מיני צוחקת שמישהו הביא את המידע שאנחנו מאוד מדברים חוקרי הרטוריקה אליו, כי הוא מבין שהוא צריך לעשות את זה קצת אחרת. מה ההרגשה של ציבור ששומע כזה דבר? אני רוצה שתשמרו רגע את ההרגשה הזאת, אנחנו חווים אותה, והאם האיומים של זה עניין של חיים או מוות, ואם לא נעשה אז ימותו כאן מאות או אלפים, באמת באמת משפיעים על הציבור. כי כמו שאנחנו רואים באיטליה, איימו על הציבור וזה לא הצליח. קצת אחרי הנאום הזה מצלמים בכל אמצעי התקשורת איך התל אביבים הולכים לים, ואנשים מטיילים בטיילות השונות בערים השונות. עד שלא התחילו הסנקציות האמיתיות והסגר, הציבור לא הקשיב. ולכן נשאלת השאלה, האם איומים עשויים באמת להניע לפעולה? בואו נמשיך עכשיו לתצוגה אחרת של טרודו. טרודו ראש ממשלת קנדה, הוא מדבר יומיים, הוא גם עולה כל יום להצהרה יומית, והוא גם מאפשר שאלות, ואנחנו נצפה בו. אני רוצה שתגידו לי מה החוויה של הצפייה שלכם, אתם לא תוכלו לומר לי, חיה, תתווך את זה, אז תכתבו בצ'אט, מה חוויית הצפייה שלי? Hello everyone. In one way or another, the spread of COVID-19 is forcing all of us to change our daily routines. That might mean working from home, or it might mean planning how to close your business temporarily. Many of you are worried about your jobs, about paying the bills, about taking care of your kids, but know that we've got your back. We've already announced a whole range of measures to protect jobs and the economy, from new rules on employment insurance to financing for businesses. And today, we launched a $27 billion plan to help all Canadians get through these challenging and exceptional times. Combined with other measures, we're announcing a total of $82 billion to support our people and our economy. That's more than 3% of our economy. If you fall ill or have to self-isolate, but you don't qualify for EI or have access to sick leave, אני אצור את זה כאן, תודה על כל העצות שאתם נותנים לי, אני מקיימת שיעורים מקוונים עשרות, ואני יודעת איך להוריד את הצ'אט, משום מה לא יורד, אבל אני מקבלת דרך חיה כאן כמה דברים, ואני רוצה להתייחס אליהם, אבל רק שנייה, שמענו את טרודו. מה שטרודו, איך הוא פותח את הטקסט שלו, מי ששם לב למילים, מה הדברים שהוא אומר? הוא קודם כל מתייחס למה שקורה לאזרחים. הוא אומר להם, אני יודע שהשגרה שלכם השתנתה, שכל אחד מכם מודאג ממשהו אחר, מישהו היה צריך לסגור את העסק, מישהו צריך להיות עם הילדים בבית, קוראים הרבה מאוד דברים. כשהוא אומר את זה, הוא נותן תחושה של מנהיג, אפרופו מה שכתבתם לי כאן, את העניין של הדוגמה האישית, שאנחנו ראינו כל כך הרבה אי-דוגמה בהתנהלות במשבר הזה של מנהיגים, מראש הממשלה ועד הנשיא וכן הלאה, אז הנה עומד כאן מנהיג שאומר, קודם כל, לא במילים האלה של אני מבין אתכם, הוא מתאר לאזרחים שלו את השגרה, אוקיי? ובאופן הזה, זה פשוט יוצא מן הכלל. כשפותחים טקסט, והנה כלל אחד ברטוריקה מאוד חשוב, מה שצריך לעשות זה לא לדבר עליי או להתחיל להוריד משימות. עליי במובן על הדובר או הדוברת. כשפותחים טקסט, צריך לתת לקהל שאנחנו מכירים אותו, שאנחנו מרגישים את מה שעובר עליו, צריך לייצר אמפתיה והזדהות. שימו לב גם לגובה הכל, יש כאן רוגע מאוד מאוד בנעימות, וכל זה עובר ומגיע לקהל, וזה באמת יוצא מן הכלל מבחינה רטורית, האופן שבו מסר כזה מגיע לקהל. עכשיו, גם כתבו לי כאן את העניין של משטר אימה. כשאנחנו, מדינת ישראל, שוב, היא מדינה עם הרבה מאוד מורכבויות, ואולי לאורך כל ההרצאה תגידו, אבל אנחנו לא דומים לניו זילנד, ואנחנו לא, נכון, אנחנו לא דומים, אבל יש משהו אחד שכולנו דומים בו, וזה כבר שנים אני אומרת, לגבי גם כל ההמצאות הטכנולוגיות, באמת חברתיים ושידורים, אנחנו בני אדם, והטבע שלנו, ומבנה האישיות שלנו, ומי שאנחנו, זה לא השתנה. זה לא השתנה מהמאה החמישית לפני הספירה, וזה לא השתנה בין תרבויות במדינות. אנחנו אנשים. ויש משהו בכלים הרטוריים שמי שמכיר אותם ומבין אותם בצורה עמוקה, יודע או לשחק איתנו, או בעצם מה שנקרא להיות טוב אלינו. ואני תכף אראה לכם דוגמאות כמה מנהיגות יכולה להיות מדהימה שהיא לוקחת בחשבון ולא עושה מניפולציות של המסר. נכון, כתבתם כאן מצוין, מדובר בחמלה ובאכפתיות של הקהל
אל של הדובר לקהל שלו. וכשמנהיג פותח כך, הוא כבר מייצר הרבה מאוד אהדה אצל השומעים שלו. אז עכשיו אני רוצה להעביר לכם את הכלל, אוקיי? ושמתם לב, כאן אתם אמורים להשתתף, אז תשתתפו דרך חי. אז זה הסימן שעשיתי על מנת שנוכל לייצר תקשורת פוריה. איזה רגש רצוי לאווירז למעשה כדי לשכנע או להניע לפעולה? צריך לכעוס על אנשים, להפחיד אותם, כי אולי דרך אגב זו טקטיקה נכונה. או צריך להפחיד, להרגיע או צריך להפחיד אותם, או להרגיע ולשבח. אז אני רוצה עכשיו לבחון את זה משלושה היבטים שונים. אתם כבר נותנים כאן תשובות, ההבדל בין מפחיד שמנהיג למנהיג שתומך בציבור, זה העניין של לסייע לכל אזרח. אין ספק בזה, כי למשל לראש ממשלת קנדה וראשת ממשלת ניו זילנד שעוד נראה אותה, וגם בגרמניה מרקל, כמעט ברוב מדינות אירופה, נתנו לאזרחים פתרון מיידי בכל מה שקשור להיבטים של הכלכלה, אוקיי? אצלנו זה פרדוקס, מאוד מתייחסים להיבטי הכלכלה, אבל לא נותנים פתרונות, וזה עוד יותר בעייתי מבחינת העברת המסר. אז אני חוזרת רגע לשאלה ואני אתן עליה תשובה, תשובה ממש מלומדת, שאני גם תוביל אתכם להרבה מאוד התנהגויות בחיים האישיים שלכם. שוב, אנחנו מנתחים מנהיגים ומדברים על המגפה ועל עת משבר, אבל טקטיקות הרטוריות האלה הן מאוד מאוד רלוונטיות, כי מי מאיתנו לא נתקל בחייו במצבי משבר או מצבי דחק. אז יש דרכים אחרות מבחינת מסר להתמודד איתם. אז המחקר הראשון שאני רוצה להתייחס אליו, הוא מחקר מדהים ורלוונטי, מאוד לעת שלנו, ראו את התמונה של שטיפת ידיים. שנים ניסו למצוא בבתי חולים, רופאים, מנהלי בתי חולים, איך פותרים את בעיית הזיהומים, איך גורמים לצוות הרפואי, אני מדברת על הצוות הרפואי, לשטוף ידיים כדי שזיהומים לא יגיעו לחולים ויגרמו למותם, וגם לצוות עצמו. ב-2013, קצת לפני המחקר מפורסם ב-2013, מגיעים צוות של חוקרים לבית חולים בניו יורק ומבקשים לעשות שיתוף פעולה עם מנהלי בית החולים. הם אמרו, בואו נראה איך אפשר לעזור לאנשים לצאת בריאים מבית החולים ולצוות הרפואי לעשות את הדבר כל כך פשוט, שהוא לשטוף ידיים לפני ואחרי שהם מגיעים למטופלים. ואז הם ישבו עם הצוות של הרופאים ועם המנהלים, בעיקר עם המנהלים, ושאלו אותם, מה עשיתם עד היום? אז הם אמרו, איימנו. אמרנו, מה, אתם לא יודעים שאם אתם לא שוטפים ידיים, מספר החולים שעלולים למות הולך וגדל, ואיימנו ואיימנו, וזה עדיין לא עוזר. החוקרים אמרו, בואו נעשה משהו אחר. הם גם עשו את זה בשלבים. בשלב הראשון הם אמרו, נשים מצלמות. נשים מצלמות ונראה, ונגיד, כמובן לא בהיחבא, נגיד לצוות הרפואי, תקשיבו, זה קורה בשתי מחלקות של מיון, של רפואה תקופה. כל פעם שאתם שוטפים ידיים, יש מצלמה למעלה שתתעד אתכם, שתדעו, אנחנו נוכל לראות את זה. יש מצלמות, ועדיין אחוז שטיפת הידיים בבית חולים עומד על 10%. איפה מתרחש השינוי? החוקרים אמרו, כמובן ברור לכם שהם מתחום של פסיכולוגיה וניתוח מסר, תקשורת, החוקרים אומרים, בואו ננסה רגע לשנות את המסר. בואו כל פעם שהצוות, אחד מהצוות הרפואי שטוף ידיים, ניתן לו משוב. איך ניתן לו משוב? הם הציבו מעל הכיורים בכל החדרים, לוח אלקטרוני, כל פעם שמישהו מהצוות הרפואי שטף ידיים, מה הם כתבו לו? כל הכבוד, ושמנו סמיילי מחייך. ולא רק זה, הם גם אמרו, היום המשמרת שלכם מעולה, כולם שטפו ידיים, או אחוז גדול מאוד שטף ידיים. בעקבות שינוי מסר, מינימלי, הם גרמו לאנשים ממקום של הפחדה, הניעו אותם לפעולה באמצעות למעשה הרגעה ושבח. אמרו להם, כל הכבוד לכם, עשיתם טוב. אגב, זו טקטיקה מעולה בחינוך ילדים, אוקיי? אי אפשר להלקות כל הזמן ולאיים. צריך למעשה לייצר איזושהי סיטואציה שמייצרת רווחה, אוקיי? תחושה של אמפתיה ורוגע. כשעושים את זה, מצליחים, ואז משנים התנהגות, לא בגלל שיש לי כנס, או בגלל שכל השוטרים מפוזרים במדינה ואני לא צריכה לנסוע לבקר את הוריי, בגלל שאני מבינה את האחריות העמוקה שלי, שככה אני שומרת על חייהם, אוקיי? אז המחקר הראשון הזה שהדגשתי מלמד אותנו כלל אחד חשוב, אתם רוצים לגרום לאנשים לשנות, לעשות פעילות אחרת, זאת אומרת לשנות התנהגות,
תמצאו את הדרך למסגר את המסר שלכם באופן חיובי. במקום להגיד, אם לא תיקח את הסוודר, תהיה חולה, תגידו, קח את הסוודר, ואז תרגיש טוב יותר, ויהיה לך נעים, ויהיה לך חמים. הכל עניין של מסגור. איך אני מארגנת את המסר? המחקר הנוסף שהוא מעניין מאוד, מחקר רחב וכיף, מתעסק בקמפיינים של תקשורת המונים. אני אשמח, אמנם חיה רואה בשבילי את הצ'אט, אז חיה תהיה השותפה שלי להרצאה. יש לה שתי תמונות, אני רוצה שכל המשתתפים, אני רואה שיש לי 48 עכשיו, יכתבו איזה מהתמונות לדעתכם, התמונה של מיסטר סימפסון מצד, שזה השמאל שלי, החולה, במקרה הזה תדמיינו גם, במיוחד לא לקחתי קמפיין אמיתי, אדם שמחובר למכונות הנשמה, שנמצא על ערש דווי, יגייס כסף, או האדם האופטימי שגם כותב, בשורות למעלה הם, אני זקוק לתרומה, מכיוון שאין לי מספיק כסף כדי לקנות תרופה מסוימת. זאת אומרת, המצב של החולה זה אותו מצב. מי לדעתכם יגייס יותר כסף? אוקיי? הקמפיין הראשון, עם התמונה הראשונה, או הקמפיין השני, אני מחכה כמה רגעים לראות אם אתם כותבים לחיה ושולחים לתשובה. קודם כל אני רואה שיש לי כאן בשאלות, ואני בינתיים אנסה בכל זאת להעלות את הצ'אט לראות מה כתבו לי כאן. תרשמו אחד או שניים, נעשה רגע סקר קצר. אתם שולחים לחיה, אני לא יכולה לראות את זה, רגע, היא מקלידה לי, תעשה לי איסוף של קצת נתונים, אבל אני חושבת שאולי גם בהמשך למה שכתבתי לכם, ואמרנו כעת, זה שאנחנו כבר יודעים שממסגרים את המסר בצורה חיובית, אז יש לו יותר פוטנציאל להניע אנשים לעשות פעולה. עכשיו, לתרום בקמפיין מימון המונים, יופי, תודה, תודה רבה שאתם שולחים, חיה מעדכנת אותי, אני תוך כדי זה קצת אדבר. אנחנו למעשה מבינים שאנחנו רוצים לגרום לאנשים לעשות פעולה. הם צריכים לשים כסף עכשיו, אוקיי? הם צריכים לראות את המודעה של סימפסון, זאת או זאת, ולהגיד, אני מוכן להיות שותף לתרומה. באיזה תנאי אני מוכן או מוכנה להיות שותפה לתרומה הזו? אוקיי, אז לפי מה שחיה אומרת לי בינתיים, שישה ענו כן, זאת אומרת מספר אחד, שזה התשובה של האדם שעומד מחוייך ואומר, אני זקוק לתרומה כי חסר לי כסף על מנת ו... אוקיי, ושתיים ענו תשע פעמים, אז אני ממש רוצה להפתיע אתכם עכשיו. מחקר שבדק 13,500 בקשות של קמפיינים למימון המונים, מצא בדיוק את מה שהשישה כאן כתבו, אולי לא קיבלנו את כל התשובות, שמי שיגייס את המימון הדרוש, יהיה אדם שפרסם תמונה שהוא שמח, מחייך, בעיקר אגב על חיוכים, ועדיין יכול להיות מצולם אפילו עם בני משפחתו על הדשא, ולכתוב, אני חולה במחלה קשה ואני זקוק לתרומה שלכם, אוקיי? העניין הוא שאנחנו, זה התמצית של המחקר, כאשר אנחנו כוללים תמונות בקמפיינים של גיוס המונים שמעוררות רגשות חיוביים, שוב, בעיקר עם אנשים מחייכים, אנחנו גורמים לאנשים לתת יותר כסף. הייתי שותפה כאן, אני גרה בפריפריה, בקיבוץ אילון, אני לא יודעת אם אתם מכירים, והייתי שותפה כאן בקבוצה של אזרחים שאכפת להם מאוד, כאשר עצרו לנו את קווי הרכבת לנערי, זאת אומרת, דיללו אותה מאוד, וקשה מאוד לצאת מהאזורים בפריפריה, וכשחשבנו, רצינו להקים קמפיין של מימון המונים, כי חשבנו אולי שנצטרך לפנות לערכאות גבוהות, בסוף הצלחנו להפעיל לחץ והעניינים חזרו לתקנם, וחשבנו איזו תמונה לשים, ואז אני נכנסתי לתמונה, ההמלצה כמובן הייתה לשים תמונה של רכבת ישראל נוסעת בכביש החוף, שרואים תמונה כזה של מה שנקרא, כמו שתמיד משווקים את הרכבת, איך אנחנו יכולים ליהנות מהדרך, ובטח ובטח לא תמונה של אנשים צפופים ברכבת, כמו שאנחנו חווים יום-יום. למה? עכשיו בואו נדבר על הלמה, אוקיי? אוקיי, יש מישהו שכותב, אז אני חוזרת שנייה, שכאן התמונה הזו מביעה התנסות, כי יש כאן שילוב ידיים, אוקיי, אז יפה שנתתם פרשנות רחבה,
כי אני בחרתי את התמונה הזו באופן אקראי, רק בגלל שסימפסון מחייך כאן. רציתי לתת תחושה דווקא של אני בסדר, יש תקווה, אני אהיה בסדר. זו מה שהתמונה הזו הייתה צריכה לשקף, אז אולי זה קצת איתה, אבל בדרך כלל שאני עושה את הניסוי הזה הוא מצליח. בואו נחזור ל... אז למה אנחנו צריכים לראות אנשים מחייכים? למה אנחנו צריכים לגרום לקהל שלנו להרגיש תחושת רווחה שאנחנו רוצים ממנו משהו? התשובה הראשונה, הבסיסית ביותר האנושית, וזו אחת התיאוריות הראשונות בפסיכולוגיה שלומדים, אנשים מתרחקים מכאב ומתקרבים להנאה. אנחנו רוצים להתקרב לטוב, אוקיי? ואם נותנים לי תמונה של אדם, מת ליפול, זאת אומרת, חייו כבר לא חיים, ושאין בו תקווה, אני לא אראה שום מקום שבו אני יכולה להתחבר לזה, כי גם קודם כל אני מרחיקה את עצמי, כי השלב השני והחשוב ביותר שקורה לנו בשכנוע, שהוא שכנוע של הפחדה עמוקה, זה לי זה לא יקרה. אני לא צריך להיכנס לסיטואציה שבה יקרה לי האסון הזה. רואים את זה גם כשמנסים לגרום לאנשים להפסיק לעשן, או לקחת בני נוער לבית לוינשטיין ולהגיד להם, אם אתם תיסעו מהר, זה מה שיקרה לכם. אגב, לא עושים את זה יותר, כי הם יצאו ואמרו, לי זה לא יקרה. זה סופני מדי, זה רחוק מדי. אנחנו מתקשים לתאר נזקים חמורים על עצמנו, ונוטים יותר לראות את זה כלפי הסביבה, אוקיי? אבל כדי לגייס אותם בפעולה, אנחנו צריכים שמישהו יגרום לנו תחושה של רווחה. והמחקר הזה, היופי שלו, שהוא היה לא מחקר של עדות, כי לפעמים כשאנשים מעידים על דברים מסוימים, הם עושים רצייה חברתית, הם אומרים, כן, אני אתרום לזה, כי... מה שעשו במחקר הזה, בחלק ממנו, לא בכל הפניות, חיברו את הנשאלים לאלקטרודות על האזור של המוח, וניסו לבדוק מה מתעורר במוח כשהם צופים בתמונה, שהיא תמונה שמעוררת פחד ועצב, או תמונה שמעוררת רווחה, כמו תמונה מחייכת על ידי שזכו, וראו שכשהנבדקים צפו בתמונה היותר חיובית, אזור ההנאה במוח התעורר, וזה מה שגרם להם לתרום. אז מה למדנו? למדנו שני דברים. אחד, שנותנים משוב חיובי, אנשים פועלים יותר, ושניים, כאשר מבחינה שהיא ויזואלית יותר, שאני צריכה להשתמש בתמונות, כדאי לי להביא תמונה שיש בה מסר אופטימי, יש לי תקווה גדולה יותר להניע אנשים לפעולה. ובסוף בסוף, זה המחקר האחרון לפרק הזה שעוסק בהשפעות של שכנוע, של הפחדה או של עידוד, מחקר שנערך ב-2018, וחקר את כל נשיאי ארצות הברית לדורותיהם, בדק אותם איך הם התנהלו בעיתות של משבר כלכלי. מה שמשותף כאן זה משבר, אנחנו עכשיו במשבר בריאות, והמחקר הזה נעשה על משבר כלכלי לאורך כל ההיסטוריה של ארצות הברית. ומה שהם בדקו באופן מאוד מאוד ספציפי, זה איך כדאי למנהיג לדבר בזמן משבר. לדבר על רטוריקה של הפחדה, כמו למשל סכנה, חובה, במילים שהן מאוד קשות, או לדבר ברטוריקה של עידוד, כמו למשל שינוי, התקדמות, התפתחות, יש אופק וכו'. אני מקווה שכבר התשובה ברורה. המחקר הזה מצא שבעיתות משבר, אזרחים מצפים מהמנהיג או המנהיגה שלהם, שהם יהיו המשואה, שאליהם העיניים יסתכלו, וכשאנחנו מאוד מבולבלים, מישהו ידווה לנו את הדרך. ומישהו יתאר לנו מצב חיובי. עכשיו, חבר'ה, לא הבטחות שווא. בתחילת המגפה, אף מנהיג לא ידע לאן פניה של המדינה הולכות, היה בלבול מאוד גדול. אבל דווקא בגלל שזה משבר עולמי, ודווקא בגלל ששמעתי שכולנו באותה סירה, דווקא בגלל זה אנחנו יכולים לראות איך באותו זמן משבר, מנהיגים מתנהגים אחרת ומשיגים תוצאות אחרות. אגב, לא צריך בכלל להבטיח הבטחות שווא, אני תכף אראה לכם ביטויים בעולם, על, וזאת תהיה הדוגמה הבאה שלי, על איך אפשר להרגיע אזרחים בצורה שאומרת, יש לנו מה שאנחנו צריכים, אנחנו נתמודד, אנחנו אומה או מדינה שכבר ידעו משברים כאלה ואחרים, ואנחנו נצליח, אנחנו נעמוד בזה, בלי הבטחות שווא, אבל תקווה, כי תקווה מייצרת הרבה מאוד, כמו שאמרנו, הענות ואחריות גם. אז אתם מכירים אותו? זה ראש ממשלת סינגפור, מודה שלא הכרתי אותו לפני משבר הקורונה, אבל שמחתי להכיר אותו. עכשיו אני רוצה משהו מאוד פשוט, תסתכלו רגע על הצבע של החולצה שלו. ראיתם פעם מנהיג שלובש ורוד? עכשיו שוב, הנאום הזה מתרחש ב-12
למרץ, שזה בסינגפור, המשבר התחיל, הם גם זיהו אותו, כי גם הקרבה לסין וגם באופן כללי, רוב המדינות ידעו פחות או יותר כבר באמצע ינואר שמשהו קורה, חלקן בחרו לא להתייחס וחלקן בחרו כן להתייחס, מדברת על הפומביות של ההתייחסות. אז ראש ממשלת סינגפור, לי לונג, עולה ב-12 למרץ ונועם לתושבים שלו את הנאום הבא, הוא ארוך, אני לא אראה את כולו, אבל הבחירה שלו בחוצה הברודה יש לה משמעות רבה מאוד, והנה אני אגיד כאן עוד כלל שקשור לרטוריקה, להיבט הבלתי מילולי של רטוריקה. האופן שבו אנחנו מתלבשים אומר משהו, קודם כל נותן לנו תחושה, אני לפני הרצאות, היום אני התלבשתי כאילו יצאתי אליכם מהבית, כאילו אני בהרצאה מאלף עטף, זה משפיע עליי, על ההוויה שלי, אני לא האמא במטבח שמבשלת עכשיו, אני המרצה, אוקיי? אני באתי להעביר את הידע שלי בתחום ההתמחות שלי, הלבוש אוסף אותי לתוך התפקיד הזה. אפרופו כל אלה שכותבים עכשיו וובינר בפיג'אמה, לא אוהבת, אין כאלה דברים. כשאני באה לתת ידע, אני לבושה בהתאם, זה חלק שוב פעם ממי שאני. וגם תסתכלו על עצמכם, בימים שאתם מתלבשים אחרת, אתם גם מתנהגים אחרת, נקודה. אז ראש ממשלת סינגפור, כנראה יש לו יועצים מאוד טובים. וחלק מהייעוץ הרטורי שמקבלים ראשי מדינות, זה מה הם לובשים, מה צבע הניבה, באיזה צבע יהיה הז'קט, ולא רק נשים. לא רק נשים מנהיגות, להפך, בעיקר גברים מנהיגים. הבחירה בוורוד, מי שיכול שיכתוב בצ'אט וגם חיה תעביר לי, מה המשמעות שלה? זה צבע רגוע, אוקיי? זה צבע נעים. דרך אגב, אני למדתי את זה רק כי עברתי את ההרצאה הזו דומה במקום אחר, ואמרה לי חוקרת בגדים, שוורוד היה פעם צבע של גברים. אנחנו לא מכירים את זה, היום יש לו קצת עדנה. הצבע הרגוע הזה נותן תחושה אסוציאטיבית, זה אפילו לא משהו שאנחנו מודעים, של הוא עובר אלינו, הוא מדביק אותנו, אוקיי? עכשיו, אם הוא רק היה בא בחוצה ורודה ומדבר למשל כמו טראמפ, לא היה עוזר לו, להפך, הדיסוננס היה מאוד מאוד גדול. אבל הוא לובש חוצה ורודה, ובואו נראה מה הוא אומר, נראה את החלק, כמעט את סוף הנאום, אבל משמעותי. People accepted our reassurances and changed their behavior. I'm grateful that most Singaporeans are responding calmly and responsibly. Thank you for your trust and support. Singapore's response has received international accolades. Underlying this is the social and psychological resilience of our people. What makes Singapore different from other countries is that we have confidence in each other. We feel that we are all in this together. And we don't leave anyone behind. This is SG United. We are SG United. We will remain in this high-risk state, nevertheless, for some time to come. But if we keep up our guard and take practical precautions to protect ourselves and our families, we will be able to keep our economy going and carry on with our daily lives. In such a crisis, everyone has a part to play. I hope you'll work with me and my colleagues to keep our families safe, keep Singapore secure, and move forward together. Thank you. תראו את החיוך שלו, איך שהוא מחייך, גם אני מחייכת, אני מקווה שגם אתם חייכתם, יש כלל חשוב ברטוריקה שרגשות מדבקים. אם הוא בלחץ, אני בלחץ, אם הוא רגוע, אני רגוע. זה משפיע עלינו, זו פעילות מוחית מאוד מאוד פשוטה, תדמיינו את עצמכם יושבים מול אדם מאוד עצוב, ותראו איך אתם נופלים יחד איתו, כי הרגש הזה מאוד מדבק בעיקר גם רגשות כאלה של חרדה ועצב. אבל כשעומד מני כזה, גם לובש ורוד, וגם אומר את המילים שהוא אמר, מה הוא אמר? קודם כל הוא אמר הרבה וי, אנחנו אומה שיכולה, אנחנו אומה שיודעת, אנחנו נתמודד. הוא נתן אחריות אישית, הוא הביע הזדהות, והוא גרם לאזרחים למעשה להקשיב לו, ותראו, בישראל היום לפני 3 שבועות בערך, הייתה כתבה על ישראלים שעושים רילוקיישן במדינות העולם, ותראו מה כתבה אחת מהאזרחיות בסינגפור, שזה היה ממש יפה. בשבוע שעבר ליה סיין לונג, ראש ממשלת סינגפור, קיים מסיבת עיתונאים, ואני הייתי בלחץ נוראי. פחדתי שהוא ידווח על החמרה בתנועה החופשית ויוסיף כל מיני הגבלות. אבל ברגע שהוא התחיל לדבר, הרגשתי
שלקחתי כדור הרגעה. עכשיו תשימו לב, היא אומרת ברגע שהוא התחיל לדבר, כי שוב, הוא הגיע עם החולצה הברודה והוא מחייך. בסינגפור פחד הוא מבנה, אוקיי, אני ידעתי שתגיבו, אני מקבלת כאן את הירות דרך חיה, ידעתי שתגיבו לעניין שזה ממשלה אחרת, תרבות אחרת וכו', אבל תראו את הדבר הזה, דווקא בגלל שאתם טוענים שזו תרבות מאוד מאוד קשוחה, תראו איך במצבי משבר, המנהיג יוצא מגדרו, אני רוב הזמן כשאני שומעת את משה בר סימן טוב, כל מה שאני רוצה זה שהוא יחייך, אוקיי? דרך אגב, נכון שכאילו לא היו לו סיבות, אבל לפחות לקראת הסוף, להגיד אנחנו באחריות, אנחנו יכולים, תודה, כל הכבוד על הענות, תודה לצוותים הרפואיים, כל זה יכול להיות עם סוג של חיוך מינימלי, יש לזה משמעות אדירה. אז תסבו רגע את העניין שבסינגפור הכללים אחרים, זה עדיין, כפי שאמרתי לכם, אנשים, אוקיי? וכמה שאנשים יהיו מחוותים במצבי משבר, קוראים להם דברים משותפים. אוקיי, אז למעשה, אנחנו סיימנו עם החלק שבודק באיזה אופן כדאי לשמוע, לגרום לאנשים לעשות דברים, וכתבו לי כאן משהו יפה, שרק עכשיו אני רואה בעניין של חלק מהציבור כאן שיושב איתנו בהרצאה, ידע בדיוק את מה שכבר אמרו במחקר. שאם תדברו לאנשים בנעימות, לא תייצרו הפחדה ותאמרו מילים מעודדות, תגרמו לו לעשות פעולה. וזה אגב מה שאנחנו צריכים במגפה הזאת. מה שאנחנו צריכים זה ציבור מאוד אחראי, שיעשה מעשים למען או בשביל, קודם כל האזרחים באמת היותר ותיקים, אבל גם בשביל עצמנו, אוקיי? כדי שאנשים יוכלו לחזור לעבודה, כדי שאנשים יצליחו להכניס איזושהי שגרה מסוימת. אז את החלק הזה סיימנו, ועכשיו אנחנו נעבור לחלק שקשור לרטוריקה של נשים וגברים. על פניו, זה נראה הגיוני, נכון? יש הבדל בין נשים לגברים, אנחנו מדברים באופן שונה. יש ספרות ארוכת שנים שמתעסקת באיך גברים מדברים ובאיך נשים מדברות. אני רגע רק פותחת את הגברים. ובספרות רבת השנים הזו אנחנו יודעים שגברים בדרך כלל נושאים בעמדות ברורות, מביאים טענה, הם לא מתחמקים, הם נותנים לרוב פתרונות, הדיבור שלהם הוא לרוב לוגי, רציונלי, מבוסס, הנושאים, שימו לב שזה אחד הדברים החשובים, שמנהיגים מדברים עליהם, זה כלכלה וביטחון, ואגב זה היה לרועץ עבור חלק מהמנהיגים במשבר הזה. הדיבור שלהם הוא לשון יחיד, לא כולם, אני תכף אראה לכם איך אפשר להיות גבר ולהתנהג ברטוריקה נשית, שזה בכלל מדהים, וגם איך אפשר להיות אישה ולהתנהג ברטוריקה גברית. דיבור לשון יחיד, אני, אוקיי? אני עשיתי, אני התקשרתי, תגידו אם אני מזכירה לכם מישהו. בזכות הקשרים שלי, הצלחתי לקבל מסכות, להיותי מטוסים, לדבר עם מנהיגי עולם. רטוריקה שמדגישה את האתוס של היחיד של המנהיג היא רטוריקה לרוב גברית, הדיבור שלהם הוא יותר כעוס והחלטי, אבל הנה ראינו שני גברים, גם את לילון וגם את רודו, שידעו לדבר ברכות לקהל שלהם, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה קורה אצל אנשים מבחינת הספרות, מה אנחנו יודעים על אנשים מבחינה רטורית. אנחנו לרוב מאוד מתנצלות, אוקיי? השיח שלנו פסיבי, אני לא עכשיו עושה תפקיד מסוים כי ידעתי שאני ראויה לו, כי הרבה במשפחה אמרו לי שאני מתאימה לו, מין כזה, ההצלחות שלי הן לא באמת שייכות לי. אנחנו טובות מאוד, אבל מצד שני, בלהיות אמפתיות, שזה מאוד נחוץ במשבר הזה, תכף תראו למה מנהיגות עושות את המשבר הזה מעולה. אנחנו יודעות לשלב רגש בטקסט שלנו, וזה גברים למדו מאיתנו, וזה חשוב מאוד. יש את העיקרון של הסטוריטלינג, לספר סיפור, חלק משיח של שכנוע, זה אדם שמספר על עצמו, אוקיי? ומביא ופותח את האישיות שלו כלפי חוץ, גם מנהיגים, ואנחנו רואים את זה הרבה מאוד בשנים האחרונות. דברים נוספים שאנחנו יודעות לעשות טוב זה לשאול שאלות, לפעמים יותר מדי, כי אנחנו לא כל כך אוהבות לקחת את העמדה. זאת אומרת, להגיד, זה מה שאני חושבת. למה? כי יש לנו נטייה למצוא חן בעיני כולם. זאת אומרת, אם אני אגיד משהו שהוא מאוד מאוד ספציפי, אז יכול להיות שאחרים לא יסכימו איתי, ואני עורר איזושהי מחלוקת, ואנחנו מנסות להימנע. עכשיו, כל מה שאמרתי, תיקחו בערבון. למה? אנחנו רואים יותר ויותר, בשנים האחרונות, מודלים משולבים של רטוריקה, שגברים מנהיגים לומדים מנשים, ונשים לומדות מגברים. אני חייבת להתייחס לשנייה לרעיון של יפה בן דוד, נציגת המורים, ולהגיד שהרטוריקה שהגישה הייתה לגמרי בתוך המודל הגברי, באישה,
אוקיי? אגב, רטוריקה כזאת שיושבת בתוך מודל גברי וגם בבלתי מילולי, מה שאני לא מתייחסת כאן, זאת אומרת, גובה קול ותנועות ידיים חדות ותנועות מאוד מעררות, זה רטוריקה שהסכום שלה של ההצלחה הוא אפס, אוקיי? אני מייצרת הרבה אנטגוניזם ואני לא יכולה להרוויח דבר. אז בואו נראה מה למעשה או איך למעשה במשבר אנחנו מזהים מנהיגות שלא שמענו עליהן, הן אמנם מנהיגות בעולם הרחב, אבל לא שמענו עליהן בעבר, ועכשיו הן מאוד עולות לסדר היום. בתמונה כאן יש שלוש מנהיגות, אני אתייחס לכולן, יש לנו כאן את ראש ממשלת ניו זילנד, יש לנו כאן את ראש ממשלת פינלנד, ויש לנו כאן את ראש ממשלת נורווגיה. כל אחת מהן עשתה, ויש עוד ראשות ממשלה, אני אתייחס לא לכולן, אבל אני אתייחס אליהן, ואנחנו יכולות לראות, עכשיו נראה, מה הדבר האחר בשיח שלהם שגרם לדון, אני ממש קוראת לזה תנועת התעוררות, איך כולם פתאום אומרים, מנהיגות שנשים יכולות למשבר הזה בצורה שהיא הרבה יותר טובה. אז הנה הדבר אחד שעשתה ראש ממשלת נורווגיה. מה היא עשתה? היא קיימה מסיבת עיתונאים לילדים, אוקיי? תראו איזו מחשבה מדהימה, ותראו מתי זה בשיא המשבר, ב-16 למרץ, מכנסת ארנה סולברג, מסיבת עיתונאים של, לפי הכללים, עדיין לא הייתה חובת חבישת מסכות, אבל הילדים יושבים בחדר בריחוק חברתי כמו שמותר, והיא למעשה אומרת לילדים כך, אלו ימים יוצאי דופן. הרבה מאוד ילדים חושבים שזה מפחיד, זה בסדר גמור לפחד, כאשר כל כך הרבה דברים קורים בדיוק באותו זמן. עכשיו, נכון אתם מסכימים איתי שבמסיבה הזו גם היו נוכחים ההורים? אוקיי? זאת אומרת, למעשה, לכאורה קהל היעד היה ילדים ונוכחו ספציפית בתוך האירוע ילדים, אבל זה היה ממוען לכל אזרחי המדינה. העניין הזה של להתמודד עם הפחדים, לשקף אותם ולא לפחד, ואני אראה לכם עוד מנהיגה, שהיא לא מנהיגה קונבנציונלית, היא לא ראש ממשלה, אבל היא מנהיגה שעושה את אותו דבר. אז הנה דוגמה אחת, ואם כבר דיברנו על בגדים, אז כמו שבוחר לי לונג ללבוש חולצה ורודה, אנחנו רואים את ארנה שהיא בוחרת חולצה פרחונית, והז'קט שלה הוא גם עם צבע ורוד, עם אמירה כזה, יש לו חיים, מה שנקרא, לא סתם הבחירה הזו. עכשיו אני רוצה להשמיע לכם את ראש ממשלת ניו זילנד, ג'סינדה, בואו תראו, היא מקבלת הרבה מאוד מחמאות על ניהול המשבר, תראו מה היא אומרת, There is huge uncertainty out there right now, but one thing I'm certain of, we are a nation that has been shaped because of our experiences, and they often have been tough, harsh, and unpredictable. That is when New Zealanders are at their best. That is when we rally, when we look after one another, when we care for the most vulnerable. So, Mr. Speaker, my final message is this to New Zealanders. Be strong, but be kind. We will be okay. There is... Okay. מה אומרת למעשה ראש ממשלת ניו זילנד? היא פונה לאומה שלה ואומרת, תקשיבו, אנחנו צמחנו ממשברים. עכשיו, כששמעתי את זה, אמרתי לעצמי, הם צמחו ממשברים? אנחנו צמחנו ממשברים. זאת אומרת, כל כך בקלות, אפרופו שוני בין תרבויות, כל כך בקלות היה אפשר לנסח מסר אלינו שאומר, תקשיבו, התמודדנו עם כל כך הרבה משברים, וכל כך הרבה מצבי דחק, נכון זה קשה, אבל אנחנו נצליח. שימו לב למסגור של מסר שלא נותן הבטחות שווא, אבל כן מצליח לחזק, לעורר אהדה ולהניע לפעולה, נשים, במקרה הזה המנהיגה הזו, ידעה לעשות את זה מעולה. בהמשך גם היא יוצאת בשידור לצעירים ש... ברוב מדינות עולם, ראינו בבריטניה, שעשו ממש מחאה הצעירים, ויצאו לפאבים ובילו, ואמרו, וואה, זה לא נוגע בנו. היא יוצאת בשידור לצעירים אצלה ואומרת, אני חושבת שאתם עושים עבודה מדהימה. היא משבחת אותם, זוכרים את המחקר על שטיפת הידיים? כשאומרים לנו שאנחנו עושים דברים טוב, אנחנו מרגישים ממש ממש טוב, וזה גורם לנו לשתף פעולה. אל תאמו עלינו. אז דוגמה מעולה של ניו זילנד, זאת ראש ממשלת פינלנד, זו זאת, אוקיי? סאנה מרין, וסאנה מרין יש לה ממשלה שכולה מנשים, לפעמים מתבלבלים אם הם ראשות ממשלה או
אוקיי? כי הן באמת יפהפיות, ותראו באיזה אופן היא פונה לקהל שלה. אני לא הבאתי סרטון, מכיוון שלא נבין במעלת השפה. היא מדברת על ערכים של ערבות הדדית, היא אומרת, פינלנד והפינים, אנחנו נעבור את זה, אוקיי? זאת אומרת, החיזוק הזה אומר, אנחנו יכולים. דרך אגב, ולהבדיל אלפי הבדלות, יש הרבה מאוד מחקרים שמתעסקים באיך למשל מתמודדים עם מחלות, אוקיי? בשאלה אם לנסח או להתייחס למחלה כקרב ומלחמה, או להתייחס למחלה כמסע, אוקיי? אינדיבידואלי מאוד, שיש בו תקווה ואור, אני מקווה שכבר כולנו הבנו מה התשובה. התשובה היא מסע, ייחודי, אינדיבידואלי ואפשרי, כמלחמה, שתכף נראה כמה מהמנהיגים השתמשו במטאפורות הללו במגפה הזאת, היא פטלית, והיא גם לא תלויה בנו. מה אני יכולה לעשות? אני יכולה להזמין מסכות? אני יכולה להביא מטוסים? אני יכולה להביא מכונות הנשמה? לא, אוקיי? גם התמודדות במחלה, האם אני יכולה להגיד לרופאים איזה פרוטוקול להפעיל? לא. אבל כשאנחנו מתארים את הסיטואציה בדרכים שהן רכות יותר, אנחנו גורמות לאדם, במקרה הזה גם לאזרחים, להתמודד טוב ולהגיד אנחנו מסוגלים. אז תראו איזה מסגור של מסר, אנחנו צריכים להיות, לחשוב על האזרחים, אנחנו צריכים לסמוך על הרשויות, ויש כאן מסבור אופטימי מאוד, עוד שיח של נשים. והמנהיגה הכמעט אחרונה שאני אראה, זה המנהיגה של טיואן. בסקר שנערך, ונכון זו תרבות אחרת, אבל בסקר שנערך בטיואן, נמצא ש-82% מהתושבים מאוד מאוד מרוצים מאופן שבו צ'אי ון מתמודדת עם, עם המגיפה, והשאלה היא למה? אני לא אראה נאום שלה, אבל אני אדבר על כמה עקרונות שקשורים לתקשורת. קודם כל, שקיפות. זה לא היא, אגב, שמדברת כל הזמן, היא נותנת לשר הבריאות שלה לדבר, והוא מציג שם את המידע מאלף עטף. למה השקיפות הזאת? יש כל כך הרבה פייק ניוז, זה משהו שלימדתי את המשפחה שלי בקבוצה המשפחתית של הוואטסאפ שלנו. כל פעם שאחיינית שלי או אמא שלי שולחות בקבוצת הוואטסאפ איזשהו סרטון של מישהו, אני שואלת מאיפה לקחתם. הסרטון הזה אמין, תבדקו מי הדובר, ולימדתי גם איך לעשות את זה, אוקיי? יש פרופיל פייסבוק של מישהו, תסתכלו מי הוא, אוקיי? הוא בעל סמכות מסוימת, הוא פרופסור למדעי המדינה או פרופסור לרפואה? ואם הוא פרופסור לרפואה, הוא אורתופד או מומחה למחלות זיהומיות? מי מעביר את המסר? מה שעשו בטיואן בצורה מעולה, זה כל הזמן הפריחו דיסאינפורמציות, וגם אגב, הטילו כנס במקרה הזה על מי שמפרסם מידע שהוא לא מידע אמין. ובאופן הזה, אזרחים גם ידעו להתמודד טוב יותר. ואחת הדברים הטובות, הדרכים הטובות שהם התמודדו, וזה למשל נתניהו יודע לעשות במערכות בחירות מעולה, לשלוח הודעות SMS לתושבים. כשאני מקבלת הודעת SMS לפלאפון שלי, היא אישית. היא לא ההודעה שהנועם, המנהיג, המנהיגה מוצאים לי בסוף יום, היא אליי, היא מחייבת אותי יותר. אז הנה טקטיקות של מנהיגות שקשורות לתקשורת, ולאו דווקא למסר שנאמר. אוקיי, ואחרונה חביבה, יש כאן עוד אלמנט שלא התייחסתי אליו, זה העניין שנשים, מנהיגות, יודעות לעשות שיתופי פעולה בצורה טובה יותר, הן פחות פועלות מאגו, זה כבר מחקרים שקשורים למנהיגות ומנהיגים, אוקיי? וזה גם מה שידע לעשות ראש ממשלת טייוואן. את החלק הזה, אנחנו כמעט לקראת סיום, את החלק הזה שקשור לאיך נשים מנהיגות מדברות ואיך גברים מנהיגים מדברים, אני רוצה להמחיש, כשהכותרת זה השאלה ששמתי כאן, האם אנחנו יכולים לעשות לנו מנהיג ומנהיגה? זה, יש כאן איזו אסוציאציה תנכית, אבל אני צריך רגע שתחשבו. המשבר הזה מתרחש כמעט בכל העולם, אוקיי? אנחנו יכולים להיות חשופים כי יש לנו מדיה חברתיים ויש לנו את כל הפלטפורמות הדיגיטליות של אמצעי תקשורת עבר בתקופה הזאת. זאת אומרת, אני יכולה לבחור לראות את המסיבות עיתונאים היומיות של טרודו כל יום, בכל זמן, כן, משודרות במדיה החברתית שלי. והשאלה שאני שואלת, והצפתי אותה גם בקורסים שלי, האם אנחנו יכולים לבחור לעצמנו את הזכות למי להקשיב, אוקיי? אז אני רוצה לתת לכם דוגמה למנהיגה, שלא ניכנס לתיאוריות של מנהיגות, אבל אולי תגידו מה, היא לא מנהיגה וכו', אבל היא מנהיגה, כי יש לה מוטת השפעה מאוד רחבה, והיא גם זכתה בפרס ישראל, ואנחנו כבר נראה אותה, ונראה גם מה הייחודיות שלה, לאיזה קהל בעיקר היא פונה, וכמה זה רלוונטי לקראת יום הזיכרון לחללי צה"ל שקרב ובא. אז בואו נראה את הקטע הזה. מרים פרץ, בוקר טוב. תודה.
בוקר טוב, שבוע טוב ויום הולדת שמח. תודה רבה. מה שלומך בימים אלו, מרים? לא יכולה לומר לך שהימים פשוטים, לא לי ולא לכל העולם. אני חלק מהעולם הזה, חרדה, לחץ, פחד, אבל עם הרבה אמונה שיהיה טוב. לא יכולה לעמוד בצפירה ליד... אני אומרת שנייה, כי אני ערכתי את הסרטון הזה. תראו את הדבר המדהים. קודם כל, היא אומרת, יש פחד, יש חרדה. היא לא מתהדרת, היא אותנטית, היא מסבירה את התחושה, היא משקפת אותה. כולנו בבית מזדהים איתה. הגדולים ביותר, בעלי התארים, בעלי הבירויות, כולם כולם נמצאים באותה סירה, חושבים אותו דבר, מצב של לחץ ואי-ודאות, היא משקפת אותו. אבל כמו שהיא אומרת את זה, היא אומרת, אבל יש לי את האמונה שיהיה טוב. הנה איזה מסגור מדהים. עכשיו בואו נראה את הסוגיה של יום הזיכרון. הוא שואל אותה, ניב רסקין, מה יקרה? את כנראה לא תוכלי לעלות לגברים של הבנים שלך. בבית הקברות? אני אעמוד בצפירה, לא בבית הקברות, אולי פה בבית, והלב שלי יהיה איתם, ושנה אחת לא אעמוד שם. אבל למה הם נפלו? הם נפלו כדי להבטיח לי חיים. אוקיי, אני לא אראה את כל הסרטון. זה, אגב, אני הפצתי את זה לכל היקרים לי, ואני רואה בה כמנהיגה שגם אם לא להחליף את ההצהרות של נתניהו, כי מישהו ממש חייב לראות אותם, והן חשובות במובן הזה שהן גם באמת מעדכנות לגבי מה קורה במדינה מבחינה פרקטית, אבל אם אנחנו רוצים קצת להירגע, אם אנחנו רוצים לעודד את האזרחים בגילאים שנמצאים בסיכון, זו דוגמה מעולה. למרים פרץ יש דף פייסבוק מהמם, ויש לה את כל הנאומים ביוטיוב, ואני מאוד ממליצה לעשות לנו מנהיג, אוקיי? תבחרו מי המנהיג שהייתם רוצים להקשיב לו, אפילו גם בתקשיבו לו, ותראו איך אפשר לתווך מסרים אחרים. אנחנו תכף מסיימים, אז אני רוצה לסיים כמו שאריסטו אמר, על מה שדילקתי טיפ טיפה זה להראות איך מנהיגים משתמשים יותר במטאפורות של מלחמה ואיך השיח שלהם יותר קשוח, אבל אני חושבת שזה היה מובן כי ראיתי את הסרטון הראשון של נתניהו, גם נתניהו, גם מקרון, גם טראמפ משתמשים בהרבה מאוד האשמות, וטראמפ אגב בעיקר בהאשמות, נתניהו דווקא בהקשר הזה פחות, הוא כן לוקח אחריות פנימה, וגם מקרון, רק ששניהם מתארים לנו את כל הסיטואציה הזו כאירוע טרור, כקרב, כאיום, כי הנגיף תקף אותנו, ואמרתי כאמור, המטאפורות האלו מאוד מחלישות, וזה מתאים מאוד לשיח גברי, אבל רציתי לסיים בנימה הטובה. כי אחד הכללים שנותן לנו אריסטו, זה כשמשלבים בטקסט הומור ורגש ואמפתיה, אנחנו למעשה גורמים לתחושת רווחה, אצל המוען, וגם לזכור אותנו, אצל הנמען, סליחה, גם לזכור אותנו את המוענים טוב יותר, וגם תחושה של ימים טובים, זאת אומרת שיש לנו לאן לשאוף, והשאלה שנשאלת היא, האם זה הגיוני להשתמש בעת משבר בהומור, זה לא קצת בעייתי, לא מייתר את הסיטואציה? אז התשובה היא חד משמעית כן. פרופסור אדיג'ס, שמתעסק בחקר המנהיגות שנים רבות וחוקר בין היתר הומור, אומר שהומור מרגיע מתחים ומשחרר אנרגיה שלילית, מה שהופך אותו לכלי ניהול מאוד אפקטיבי, ואני מוסיפה, בעיקר במצבי משבר. נכון שהגשש החיוור אמרו שהעולם מצחיק אז צוחקים, אבל לפעמים צריך לצחוק גם כשהעולם לא מצחיק. ואני חושבת שזו הגדולה של מנהיג. בואו נראה דוגמה אחת של מנהיגה שכבר ראינו שיודעת לעשות את זה מנהיג. You'll be pleased to know that we do consider both the Tooth Fairy and the Easter Bunny to be essential workers. But as you can imagine at this time, of course, they're going to be potentially quite busy at home with their family as well and their own bunnies. And so I say to the children of New Zealand, if the Easter Bunny doesn't make it to your household, then we have to understand that it's a bit difficult at the moment for the bunny to perhaps get everywhere. But I have a bit of an idea that maybe in lieu of the... טוב, ג'סינדה, מה היא אומרת לאזרחים של ניו זילנד? גם פיית השיניים וגם ארנב הפסחה הם עובדים חיוניים. והיא אומרת את זה בשיא החיוך, ותוך כדי מטפלת מדינה ונותנת כספים ועוצרת גבולות ועושה כל מה שצריך. אבל היא גם מחייכת, שזה מדהים. אני רוצה להתייחס לשתי הערות, להערה אחת בעצם, שקיבלתי, וגם אני מכירה את הדוברת כי זוכת באלמוג, שהייתה סגנית ראש העיר לשעבר, אז...
אם היא כותבת כאן ששם המשחק הוא אמפתיה, הזדהות, חמלה ואסרטיביות, וזה פשוט מדהים ונכון. למעשה מנהיגות, וזה יכול להיות גם מנהיגים גברים, אוקיי? תראו כבר מה אני אומרת, שיודעים להביא בתוך הקשיחות, הכללים, התקנות, וכל מה שצריך לעשות, וכל ראשות המדינה שיראיתי כאן ידעו לעשות את זה מעולה, אבל במקביל לעשות את זה או לדבר את זה בחמלה, בהזדהות, ברוגע, מצליחים להשיג, כשאמרתי אז משחק סכום אפס, אני אומרת עכשיו 100% של הצלחה בקרב הציבור שלהם. וזה הדבר המדהים, נשים יודעות לעשות את זה מעולה, במדינת ישראל אנחנו כל כך חסרות, והלוואי שבעצם אם משהו טוב יכול לצאת מהמשבר הזה, זה אולי שיבינו כמה מנהיגות נשית היא קריטית, לא כי נשים צריכות ייצוג, אלא כי הייצוג של נשים בתוך מקומות פוליטיים וחברתיים, יש להם ערך אדיר לרווחה של כל אזרחי המדינה. אז תודה חדווה על ההערה הזאת, זה ממש חשוב וממש ממש נכון, יש לנו הרבה מאוד מה להביא לשיח. You came to me in a dream you had on a very and you were sitting in the dream and you've been saying I wish I could wave my wand and make this go away and then she wants to hear from to call mom but no matter how hard you're working there's always time to call mom she wants to hear from you just so you know yeah I called mom I called mom just before I came on the show. By the way, she said I was her favorite. She never said good news is she said you were her second favorite. Second. Okay. מי שראיתי כאן זה משה לניו יורק ואחיו קריס, אוקיי? שניהם עולים לפעמים לשידור, אחיו הוא שדר ב-CNN, אגב גם חלה בקורונה והחלים, והם כאן תוחקים בזמן שידור, וגם מדובר רבות על משה ניו יורק ועל התפקוד המעולה שלו במשבר, הוא מוצא תמיד זמן להומור. וכאן הם צוחקים שהוא אומר, תתקשר לאימא, אימא מחכה לך, אז אומר לו המושל, תדע לך שהתקשרתי אליה, והיא אמרה שאני הבן המועדף עליה, ואז הם מתחילים להתווכח על זה, וזה ממש ממש יפה ומעודד, שגם בשעת משבר אפשר וצריך להשתמש בהומור. אני רוצה לסיים את ההרצאה הזאת, ויש עוד רבות ללמוד בתחום של רטוריקה, אבל אני מקווה מאוד שכן הצלחנו לאסוף מעט, קודם כל כללים, עקרונות, שאולי גם תיקחו לחיים האישיים שלכם, לא צריך להיות מנהיג בתוך מדינה כדי ליישם כללים רטוריים. אנחנו כולנו מנהיגים, אנחנו מנהיגים ומנהיגות במשפחה, אנחנו מנהיגים ומנהיגות במקום העבודה שלנו, בקבוצת השווים שלנו, יש לנו השפעה אדירה ביומיום על אנשים. אני מסיימת עם אמירה של ראש ארגון הבריאות העולמי, זה שטראמפ מאוד מאוד קוטל אותו, טדוס, ומה שהוא אומר, הוא אומר שבעקבות הקורונה, תראו איזה מסגור חיובי, ואני חושבת, אני הפכתי את זה, אנחנו עכשיו עורכים מחקר על הקורונה, ואני הפכתי את זה לתמונה של קבוצת המחקר שלנו, זה מאוד מעודד אותי, שלמעשה הקורונה מאפשרת לאנשים להתארגן בדרך אחרת, לעבוד ביחד בצורה שונה, להתחבר לא כמו שהכרנו בעבר. ויש בזה דבר מאוד מנחם, כי לכאורה ויתרנו על כל כך הרבה דברים, אבל מצד שני גם הרווחנו. אני אז רוצה לומר קודם כל לכם, תודה רבה על ההקשבה, וצר לי שלא הזדמן לי לראות אתכם, אבל אני בטוחה שזה יקרה בדרכים אחרות ובימים טובים אחרים. אני רוצה שוב להודות לשירה, לחיה ולריקי על האירוח באמצעות אגודת הידידים של אוניברסיטת חיפה, ואני רוצה לאחל לכולכם ימים טובים ובריאים, וכל שתבקשו לעצמכם. תודה רבה.